מה היה עם ריבר לובאובסקי? ריבר לובאובסקי אמר כמה בכנסת שיעור. כל יום חמישי, כן, כל יום חמישי הגיע כאן. הוא אמר, כמה בכנסת? אז פעם אחד הוא אמר שהייתי אצל הבריסקרוב, ושאלתי אותו שאלה על הרמב״ם. הוא ידע את הרמב״ם בעל פה, ועמד ליד המים, הוא אומר, הוא נצר ידיים ליד המים, והתחיל להגיד את הלושן של הרמב״ם, באבוידס הקורבונס בעל פה, ועם הקנית שהוא עשה, אז הוא תרץ לו את התירוץ על הקושייה. רבר לו ציפר את זה. רבר לו, על הבריסקרוב. על הבריסקרוב, הסתובב גם אצלו. אבא שלו לקח אותו. דוד. הוא היה עם הגיצור של אבא שלי, ליפונוביץ'. אז הוא אמר שככה הבריסקרוב עמד ליד המים, הוא עמד ליד המים ואמר לו את הרמב״ם על הלושן, על הלושן. ויש חזן אחד שהיה חזן אצלו, צ'צ'יק, צ'צ'יק, הוא עוד חי, הוא עוד חי, הוא הבר תפילה שלו. הבר תפילה שלו. לא, לא קשור לאבא של רב שמואל. הדוד של רב שמואל, הדוד. אז הוא היה הבר תפילה שלו, אז הוא אומר שביום כיפר, באבוידה ביום כיפר, מה שהרמב״ם סובר אחרת, מה שכתוב בסידר, אז הוא אמר, רמב״ם מאוטנישט, שיגיד, לפי הרמב״ם, אז זה היה קודם. כך הוא היה מאיר לו כל פעם, כן, הוא היה מאיר לו. שלפי הרמב״ם, דף זוג הזה, לפי הרמב״ם. הבריסקרוב. רמב״ם בעל פה, אתה יודע מה זה רמב״ם בעל פה? רמב״ם בעל פה. טוב.